אוקיי, אנחנו בבראשית כ"א 1 עד 21, זה הפרק שבו יצחק נולד, בעצם ההבטחה של יצחק בבראשית י"ז באה לידי פיצוי, באה לידי ביצוע, ואדוני פקד את שרה, זכר את שרה כאשר אמר, ויעש אדוני לשרה כאשר דיבר. ככה הפרק מתחיל בעצם באיזשהו מבנה מעגלי, הפסוק הראשון, שמה שאלוהים מבטיח הוא גם מקיים. ונולד יצחק, מה הסיבה לשמו של יצחק? אז בעצם יש פה מדרש שם של יצחק, שהוא נובע מהצחוק של שרה והצחוק של אברהם, שהוא נובע מחוסר היגיון, אבל לא מזיזול. יפה מאוד. דרך אגב, יצחק הוא דמות שכולם צוחקים עליו, ואנחנו נראה בפרק הזה גם את הצחוק של ישמעאל עליו, שיש לנו את המילה מצחק. אולי בגלל זה, דרך אגב, הדמות של יצחק היא מאוד מאוד פסיבית ביחד לשני האבות האחרים, אברהם ויעקב. מה שקורה, איך שהפרק מתחיל, לא רק שזה שיצחק נולד, יש לנו פה את ביצוע המילה, בימל אברהם את יצחק בנו בן שמונת ימים כאשר ציווה אותו אלוהים. זאת אומרת, השם נקרא, יש לנו את ברית המילה, וגם שרה אומרת, ותאמר צחוק עשה לי אלוהים, כל השומע יצחק לי, בעצם זה הסבר של השם של יצחק. בהמשך גם יש פה איזשהו קטע שהיא מדברת על עוד סוג של שרה, איזשהו שיר קטן. הילד גדל ונעשה משתה, ועוד פעם יש לנו את השימוש של השורש צחק, ותראה שרה את בן הגר המצרית אשר ילדה לאברהם מצחק. למה בעצם להגיד בן הגר המצרית ולא ישמעאל? מה זה בעצם, בעצם העניין של הכינוי? בא להפנות פה את המעמד שבעצם של שרה לעומת הגר, שבעצם גם עכשיו המעמד של שרה בעצם מתחזק, אחרי שבעצם יש לה בן משלה, בעצם המעמד שלה עולה לעומת המעמד של הגר. גם המעמד שלה עולה וגם המעמד של ישמעאל יורד. זאת אומרת, נכון. הוא הבן של הגר המצרית. ובהמשך, כשהיא תרצה לגרש אותו, היא לא אומרת השם שלו, אומרת גרש האמה הזאת ואת בנה, כי לא יירש בן האמה הזאת עם בני מצחק. זאת אומרת, הכינוי, ברגע שאני קורא לאדם בשם, אני נותן לו משמעות. אם אני לא קורא לו בשם, אלא מכנה אותו באיזשהו כינוי מסוים, אני מוריד ממעמדו. ישמעאל מצחק, האם מצחק זה משחק או צוחק או מזלזל, כנראה, לזה הכיוון שהפרשנות הלכה. זה לא מצא חן בעיני שרה. בעצם אין התנהגות לא הולמת, בעצם שרה חושבת שהוא משפיע על יצחק לרעה, והיא מחליטה בעצם לגרש אותו. יפה, היא אומרת לאברהם לגרש אותו, ואברהם מרגיש רע על מה שקורה לבנו, ואלוהים מתערב בנקודה הזאת ואומר את הדבר הבא: אל ירא בעיניך על הנער ועל המתך, כל אשר תאמר אליך שרה שמע בקולה, כי ביצחק יקרא לך זר. זה לא אומר שרק מיצחק יצאו לו צאצאים, גם מישמעאל יצאו לו צאצאים, אבל הצאצאים המרכזיים זה בעצם מיצחק, הצאצאים החשובים יותר. והוא אומר, וגם את בן העמה לגוי אשימנו כי זרעך הוא. זאת אומרת, גם הוא יהיה לו צאצאים. יש פה בעצם אין כאילו הכרעה של אלוהים, שהבן, שבעצם החלטה סופית, שהבן שבא ישירות מאברהם הוא הבן שירש אותו. לא רק זה, גם הבן שבא ישירות מאברהם וכמובן משרה, וגם לא הבן הבכור. המוטיב שחוזר. יפה, המוטיב שחוזר, שהבן הבכור בסופו של דבר הוא לא הבן שמרוויח. למרות שמבחינת חוקי הירושה הוא אמור לקבל כפול, וגם מבחינה הגיונית גם לנו היום, לפי חיים מודרניים, הבן הבכור כביכול יותר אחראי. מה עושה אברהם? כמו בעקדת יצחק גם פה, מתעורר מוקדם בבוקר, שם לחם ומימייה, בעצם מימייה גדולה, חמת מים, נותן להגר, שם על שכמה, והיא הולכת עוד פעם למדבר. כמו המדבר הקודם, גם המדבר הזה, במקרה הזה היא עובדת עצות. היא עובדת עצות, ומה היא מחליטה לעשות? המים נגמרים, ו... היא מחליטה בעצם לשים את הילד בשיחים, בעצם, ולא להסתכל. היא יושבת רחוק ממנו ומעדיפה שלא להסתכל, היא לא יכולה בעצם לעשות את הסבל הזה. אני בא להשאיר אותו בצד. לא מסוגלת לראות את מות הילד. וכמו שבסיפור עקדת יצחק, גם פה מלאך אלוהים מתערב. זה לא מתערב כמו בעקדת יצחק, שזה ממש שנייה לפני שאברהם הורג את יצחק, אבל זה מתערב לקראת המוות של ישמעאל. ובעצם יש לנו שוב חזרה, אלוהים שמע אל כל הנער, אל תדאגי, קרו מסעי את הנער, ובעצם אלוהים פוקח את העיניים שלה, והיא רואה באר, באר מים. בדרך כלל באר מים בתנ"ך זה מקור מפגש שקשור לאירוסים, פה באר המים זה בעצם מקור חיים, מקור שמציל בעצם את החיים שלה.
ושל הנער, הנער גדל, עוד פעם כל הפרק הוא לא נקרא ישמעאל, הוא או הילד או הנער או בן האמה, זאת אומרת הכינויים, המון פעמים שאלת בגרות יכולה להיות איך מכונה הדמות, או איזה מעשים היא עושה, כאילו איזה כינויים, איזה פעלים אפשר לתאר, זה מאוד מאוד חשוב לשים לב, זה פרק שהמאמנות הזאת נלמדת, הוא גם הנער, הוא גם הילד, הוא גם בן האמה, הוא בן השפחה המצרית, אבל הוא לא ישמעאל לאורך כל הפרק. בסופו של דבר, האמא המצרית לוקחת לו אישה מארץ מצרים. וככה בעצם מסתיים הפרק.